טוב, פרלה, ערב טוב לכם. פאנל הפרלמנט, והפעם בנושא פוריות, ואיתנו כאן הערב הגברת איריס נאור, מנהלת מרכז פוריות, ליווי ותמיכה בנושא פוריות. ערב טוב לך, איריס. ערב טוב. בואי תספרי לנו, ליווי ותמיכה בנושא פוריות. כן, אנחנו מתמודדים עם מגפה מאוד שקטה, שבהחלט יש לה הרבה מאוד כיוונים. הכיוון המרכזי הוא שאנחנו מתמודדים כיום עם 160 אלף נשים וזוגות שעוברים טיפולי פוריות במדינת ישראל בכל שנה מחדש. 45 אלף נשים עוברות שאיבת ביציות בכל שנה מחדש. והמדינה היא מדינת ישראל היחידה בעולם שמממנת טיפולי פוריות. לשני ילדים מימון מלא וילד שלישי מימון חלקי. זה הפרו-ורבו שלנו. כן. ויחד עם זאת אנחנו מתמודדים עם מצב שבו מתוך כל 20 זוגות אקראיים שאנחנו נפגוש בכל בית קפה, בין 4-5 מתוכם יהיו מטופלי פוריות. זאת אומרת שהמדינה מממנת עד 3 טיפולים? לא, מממנת עד 2 ילדים מלא, באופן שבו 6 טיפולים בשנה. רוב קופות החולים מממנות, חודש כן, חודש לא. יש הגבלה בגיל? כן, יש הגבלה בגיל, מדינת ישראל מממנת עד גיל 45. יחד עם זאת, אנחנו כן רואים היום איזושהי מגמה שמגיעה מהרופאים דווקא, וכמובן מקופות החולים, כולם שם המעורבים, להוריד דווקא את גיל המימון לטיפולי פוריות ל-43. עכשיו אנחנו נפתח כאן דיון מעמיק באולפן, ולכן יש כאן את רעי, חבריי לפאנל הקבועים, עורך דין נירון אלמוג ושמואל ינאי המתקשר. אתם חושבים שצריך להגביל את גיל הפוריות, להוריד את גיל הפוריות, או שלמה שתהיה בעצם מניעה שכל אחד מייחל והכמיהה הגדולה לרצון לילד? לירון. קודם כל אפשר להגיד באמת ש... הרעיון תתקרב. הוא, קודם כל, אני שמח לשמוע ואני שומע שהמדינה באמת תומכת בזה, שזה לא דבר מובן מאליו. בכל זאת זה איזשהו תהליך שהוא לא פשוט ויקר מאוד, אבל זה גם מתוך הנקודה שאנחנו מבינים שעם ישראל צריך להתרבות גם בגלל המצב שאנחנו נמצאים בו, וגם בגלל שצריך לתת לכל אדם את המקום שלו, זה המינימלי, זאת אומרת, אם יש לו את האפשרות, אז... לא לכולם יש את האפשרות גם לממן את זה, ולממן את הטיפולים האלה שהם מאוד יקרים. מה שכן, נראה שכן יש מקום באמת לקחת את זה קצת אחורה בגיל. כי אני חושב שאם החליטו להוריד את זה, אז כנראה שזה גם נולד מהסיכויים, שככל שאדם מתבגר, אז גם הגיוני שהסיכויים להביא ילדים הם פחות גדולים. אז זאת אומרת, אישה שמגיעה לגיל 45 אומרים לה סטופ? זהו, זה גורלך, את לא תהיי אם, איריס? זהו, שמה שקורה זה שאנחנו רואים איזושהי מגמה החל מגיל 42. לא כל אנשים, אבל כן יש איזושהי מגמה, שכמות הביציות שאפשר בעצם לשאוב מגופן היא כמות יותר קטנה, והאיכות היא יותר פחות טובה. ומכאן יש איזושהי מגמה בקרב רופאים יותר בכירים, שמבקשים שאותה אישה תשקול תרומת ביצית. ואז המדינה, דרך אגב, גם מממנת תרומת ביצית עד גיל 51, מימון של עד 2 סבבים. זאת אומרת, אנחנו מבינים שסבב של תרומת ביצית, הסיכויים יותר גדולים, ואז המדינה מממנת כמעט מחצית מהעלות. ואת בעצם נמצאת איתם בכל התהליך הזה, גם השאיבות, כי הייתה לנו שיחה, ואת אמרת שנקראת באופן... חריג באופן מיידי להתלוות נכון. מישהי שעוברת שאיבת ביציות. נכון. תספרנו לתהליך הזה. אז אם רגע להסביר מה האישה עוברת בחודש ממוצע, היא מתחילה בעצם במעקב אחר הסקיקים. היא מתחילה לקבל הורמונים, תלוי בפרוטוקול הרפואי שהיא מקבלת. ואז יוצא מצב שהיא החל מהיום החמישי פלוס מינוס של הזרקות, צריכה ללכת ולעשות מעקב זקיקים. זה אומר שבכל בוקר מחדש, או אחת ליומיים, היא צריכה לעבור בדיקת דם ובדיקת אולטרסאונד על הבוקר. זאת אומרת, אתם תפגשו הרבה מאוד נשים טרוטות עיניים בשבע בבוקר, שבדיוק כבר עברו מסע של יום שלם. מכאן היא בעצם עוברת יום שלם של המתנה.
היא מחכה לתוצאות, ואחר כך היא מחכה להנחיות, והיא מחכה כל הזמן להבין מה קורה בגוף שלה, וכמה היא מתקדמת אל עבר השאיבה. שאיבת הביציות מתרחשת פלוס מינוס, תלוי כמובן בפרוטוקול הרפואי, בין יום 12 ליום 16 מהמחזור. ומכאן התהליך עצמו מתבצע בהרדמה מלאה, הרדמה קלה אמנם, שלא לוקחת יותר, לא עורכת יותר מ-10 דקות, אבל כן... יש סיכונים בריאותיים גם בכל התהליך הזה של הפוריות, נכון? תראי, יש הרבה מאוד מקומות שמנסים בעצם לעשות איזשהו קשר בין טיפולי פוריות לבין סרטנים למיניהם וכן הלאה. אין שום הוכחה גורפת כיום. להפך, אנחנו רואים שנשים שנכנסות לטיפולי פוריות נדרשות לעבור יותר בדיקות פולשניות, ומכאן חס ושלום אם יש באמצעים אז מוצאים אותם הרבה יותר מהר, זאת אומרת זאת איזושהי מגמה שאנחנו רואים יותר. שמואל, אתה חושב שבאמת צריך להגביל את גיל הפוריות? לדעתי לא צריך להגביל את גיל הפוריות, אלא אם כן האישה באמת בריאה וחזקה. אבל אם... זאת אומרת שאישה בת 50 גם תעשה את ההפריה. השאלה אם זה הוגן כלפי הילד. תראה, זה קצת אגואיסטי, לא? אני אגיד לך מה. ההורים שלי הביאו אותי בגיל מאוחר. ואני חושב שזה הוגן מאוד. אמא שלי הביאו אותי כמעט בגיל 45. כן. אז... אני לא חושב שזה בא בגלל אינטרס אישי שהאישה רוצה להביא ילד, אלא זה חלק מהמהות שבה. אישה נוצרה בבריאה כדי ליצור בריאה ולהמשיך את הבריאה. וזה המהות הבסיסית של אישה בתוך הנפש שלה, זה קיים בתוכה. אני למדתי נשים שעשו הפריה איריס גם בגיל 50, ועם הזמן, את יודעת, נוצר איזשהו פער, הילד גדל, מגיע לגן, מגיע לבית הספר. האמא כבר מגיעה לגיל 55-60. זה הוגן כלפי הילד, כל הפער הזה? תראי, אני חייבת... כל התמיעה וכל הרצון הטוב? אני חייבת להודות. תראי, המטופלת המבוגרת ביותר שאי פעם לביתי, הייתה אישה מקסימה בגיל 51, שהיום היא אמא של נועה, והיא המאושרת באדם. אני חושבת שקטונתי. כשאישה נכנסת אליי לקליניקה או למרכז, לבוא ובעצם להגיד מה אני חושבת או מה נכון לי. אני חושבת שאנחנו חיים בעידן שבו אנחנו מאוד נותנים מסרים כפולים. מן הצד האחד אנחנו מבקשים, אנחנו כבר לא חיים בעידן כמו ההורים שלנו שמהר התחתנו ומהר ילדו ילדים, והיה מאוד מקובל שבגיל 22-23 כבר יש לפחות ילד אחד בבית. היום יש לנו איזושהי מגמה שבה אנחנו יותר מעודדים לקבל קריירה, להכין את הבית וכן הלאה וכן הלאה, את הקרקע, אם אפשר לקרוא לזה כך. ומכאן הדבר המהותי שבעצם שכחנו זה הדבר שבו אנחנו נולדות עם הביציות שלנו, והן מזדקנות בדיוק כמונו, וכשיש לנו כמטוטים סביב העיניים, אז גם הביציות שלנו כך נראות. ואני חושבת שלבוא ולשפוט אישה שנכנסת אליי בגיל 42 ואומרת שלום, אני רוצה להיות אימא, אני המאושרת באדם שהיא מקבלת את ההחלטה הזאת מכיוון... זאת אומרת, אחרי גיל מסוים, אחרי ש... כאילו, המדינה מממנת את שני טיפולים, נכון? שני ילדים? כן, לא שני טיפולים, עד שני ילדים. כן, שזה יכול להיות גם עשרות טיפולים. באמת, עשרות טיפולים שבאמת זה לא הלך. כן. זה לא צלח. אז אחר כך זה בעצם בא באופן פרטי. נכון, או באופן פרטי כמובן, או שהיא הולכת לחלופה של... שזה עלויות לא קטנות. לא קטנות בכלל, אנחנו מדברים על כ-20,000 שקלים בחודש לטיפול. אני לא מכירה הרבה אנשים שיכולים לממן את הדבר הזה. אני כן חייבת אבל להגיד ש... למשל, אחד מהדברים שאני הרבה עובדת עליהם, כשאישה בעצם, אישה וזוג כמובן ניגשים אליי, אנחנו מסתכלים במרכאות מכופלות על חומר הגלם. אנחנו חייבים לשים את הדברים על השולחן ובאמת להסתכל מה הסיכוי של אותה אישה להיכנס להיריון. אנחנו מאוד מאוד לא תומנים את ראשנו בחול. בוודאי. פרלה, מה רצית? את רצית לשאול משהו? אני חוזרת לנקודה של שמואל למעשה, שגם אני בת זקונים, אבל אני לא בת זקונים אחרי כמה ילדים, אני בת יחידה. זאת אומרת, ההורים שלי לא פשוט... מכל מיני סיבות טכניות בבריאותיות, כאילו לא הצליחו להביא ילד לעולם. ולמעשה, אחרי הרבה, איזה מיליון ניסיונות של, לצערי, כמה הייתי צריכה שיהיו לי היום כמה אחים ואחים ולא.
אז למעשה אני הייתי אחרונה ברשימה, וזה מדובר על לפני 50 ומשהו שנה, שאיפה טיפולי פוריות. זה הכל היה התמדה ולא להתייאש, ואני הגעתי לעולם. בגיל, אמא שלי הייתה בת 46. 46 של ילדה ראשונה. זאת אומרת, לידה ראשונה שהצליחה, אוקיי? ובקטע של להיות בת זקונים, אבל אצלך זה היה אחרי אחים. אני לא. אז אני גדלתי לבד, בעצם במסגרת של הורים מבוגרים יחסית מאוד. אז אני אומרת שבעצם, בעצם אני גדלתי כילדה יחידה בין מבוגרים. כי כל הבני דודים שלי היו בגיל 11, 12, 13, 15 ופלוס, בפלוס, בפלוס. גם אני, באותו מצב. אבל אני, כן, ההבדל שלך, איך? ראית את זה כחיסרון? לא ראיתי את זה כחיסרון, אבל אם אני מסתכלת על זה בדיעבד היום, לא יודעת, את יודעת. אני אגיד את זה מהכיוון שלי. נו. בזה שיש לך הורה שהוא בוגר ומבוגר, את מה שהוא מעביר לך ומנחיל לך הוא יותר בעל משקל ויותר בעל עומק, מאשר שזה הורה יותר צעיר ויותר מתמודד עם החיים ונלחם איתם. ויש בזה פלוס אדיר, לדעתי. זה פער לא קטן. רגע, רגע, אני רוצה קודם לשמוע את הפלוס. אני רוצה לשמוע את הפלוס. אני לא רואה את זה בתור מינוס, כי זה הגיל הפיזי, מה שמשנה זה הגיל הפנימי. וההורים שלי בפנימיות שלהם היו די ילדים. אוקיי, אז זה קרה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, היה הבדל של שנים. אבל הם היו צעירים בנפש, אז לא... אני חייבת אבל כן להגיד, בואו לא נשכח שאתם היום מבוגרים יותר, ואנחנו חיים היום גם בדור שאישה בת 40 בהחלט נראית כבר עוד בת 20, בת 30, ואנחנו כאילו יש איזושהי התקדמות גם שם, התוחלת החיים הרבה יותר גבוהה ממה שהיה. אומרים ש50 של היום זה ל40 של פעם, לא? לחלוטין נכון, אז גם את זה צריך בהחלט לקחת בחשבון. יש נשים היום שנכנסות אליי לקליניקה ואומרות לי, אני ממש לובשת ג'ינס 36 ואני נראית מצוין, אז מה אם אני בת 45? זאת אומרת, מה גם של העניין הזה? טוב, לא... אנחנו מדברים פה על מודעות עצמית, כן, יותר, נכון. ותדמית אחרת לגמרי. אני ולירון קצת סותמים את הפה, כי לירון ממשפחה של 13 ילדים, לא, 10, ואני 12. וואו, אז... וואו, וואו. אנחנו סותמים את הפה. פוריות. פוריות, זהו. במקסימום. ואני הבת זקונים. אני בת זקונים. וואו. והוא הבכורה. מרגישים את זה ישר. כן. אגב, אנחנו נעבור לדודאים, ואחר כך שמואל יספר על הדודאים, שזה צמח הפריון, נכון? צמח הפריון מבחינת המקרא. אבל אנחנו לפני כן, בוא נשמע את השיר שי, ואנחנו באמת נאחל לכולם, כל הנשים שבאמת עוברות את התהליך הזה, שיהיה להם את השי הנפלא הזה, לחבוק את העולם. תקווה שנוכל לשמוע את זה טוב. בואו וננסה לפחות לשמוע. זה לא בידיים שלנו. שי הדודאים. בואי תנסי פרלה, את אלופה. לא, זה למשהו שלא בידיים שלי. אנחנו יודעים, יש פה תקלות טכניות לפעמים, וזה קורה. לא תקלות שלנו. לא שלנו, לא שלנו. הרחש ואשלח ממך לחמי זמרת ליבי כל שיר העצב לא אקרא משורש וכדים הזעם לא שדף אותי כל שיר צהריים במחברותיה
זאת רועת העושר בהקשור התנה, ואשלח אליך התשמח לשי. שנפתח לך מיקרופון, עכשיו דברי. כן. שי הדודאים, ולא בכדי זה של רחל המשוררת, שגם כתבה את השיר הכרה, ובזה אנחנו עסקינן הערב. הדודאים, שמואל, אמרת לי שאתה רוצה קצת לספר על הצמח הפריון בקצרה, ואחר כך אנחנו נעבור לאיריס. יש לי שאלה, שאלת המיליון דולר. קודם כל, במקרה הפרשה של השבת הייתה ויצא, שקשורה בנושא הדודאים, וגם רחל. זה צמח שהשתמשו בו, אם זה בתקופה של המקרא, ואם זה גם כן בתרבויות שונות, כמו יוון ורומא, כצמח לפריון. לבעיות בפריון, בדרך של שיקוי, בדרך של השתמשו בו גם לנושא כישופים, הרחקת של רוחות רעות, שדים. הצמח עצמו, מבחינת הצמח, מה שמוזר בו, השורש שלו מגיע לגובה של 2 מטר, והוא נראה ממש כמו גבר ואישה עם האברי מין. לא סתם חשבו ובדקו וניסו הרבה מאוד פעמים במהלך ההיסטוריה את כל מה שקשור בעניין של פריון עם הצמח הזה. כן. אם זה בדרך שיקוי, ואם זה גם לשים אותו מתחת למיטה, וגם אני עצמי השתמשתי עם כמה מטופלות. מה, להרחיק בקימה, וזה הצליח? אני שילבתי את זה עם תזונה ועוד כמה דברים, אז אני לא יכול להגיד בוודאות שהצמח עשה עכשיו אברה קדברה, אבל לפי מה שאני חקרתי במשך 5 שנים לגבי הצמח הזה ולכל מיני ניסים שקרו, אני יכול לאחז איזה כמה אחוזים. באוברדרף בבנק זה לא יכול לטפל, נכון? לא, לא, ממש לא, ממש לא. זה בערך לנושא הדודאים. מה, מה? פוריות כלכלית, בפוריות הסכינה. אני יודע מה אני אומרת, לא? איריס, שאלה, הנה, הסכלנו ולמדנו קצת על צמח הדודאים. נשים חד-הוריות, אישה חד-הורית שרוצה לממש את זכותה להיות אם, ואני חושבת שזה בהחלט זכותה. כן. ולאו דווקא, היא החליטה שהיא לא רוצה זוגיות מחייבת עם גבר, אבל היא רוצה בהחלט להיות אם. תספר לנו, מגיעות אליכן נשים חד-הוריות, מה הקריטריונים? כן, אז זה מתחיל מכך שב5 שנים האחרונות במיוחד, יש לנו עלייה של 45% בקרב נשים יחידניות, מכל המגזרים דרך אגב, מגזר דתי, חילוני, הכל אנחנו רואים. אני חייבת לציין... במגזר הדתי? גם, כן, דתי-לאומי בהחלט. אנחנו רואים נשים ש... כן, בוחרות להקים משפחה. אני חייבת להגיד מהנקודת מבט שלי, אני רואה את זה כגבורה מאוד מאוד גדולה, אני אסביר גם למה. אני חושבת שבמקום שבו אנחנו מתמודדים עם כל כך הרבה רווקים ורווקות, יש משהו שאולי השכילו להבין היום שאולי לא הבינו בעבר, וזה שהיום לא צריך להיכנס למערכת זוגית על מנת להקים משפחה. זה לא אומר, דרך אגב, אני חייבת לציין, אני רואה אותך מהנהן בראשך, אבל תכף אני אתן לך... זה לראות. אין בעיה. אני כן אגיד, אבל, שמה שאנחנו כן רואים באיזושהי מגמה, זה שנשים סביב גיל 37-38, לא פעם נכנסות לאיזשהו לופ של לחץ נורא גדול, ואז הן מנסות למצוא את אותו, את אותה זוגיות, ויש פנטזיות שלא מתממשות וכן הלאה. אנחנו, תראה, השעון הביולוגי מתקתק להן. והגברים גם יודעים את זה, דרך אגב, זה לא... לא צריך
נכון, אני כן אגיד, אני רק אגיד עוד משפט, אנחנו... לפעמים זה בהחלט קורה. אני כן אגיד אבל שאנחנו רואים לא פעם מצבים שבהם דווקא אחרי שאותה אישה מימשה כבר את ההורות שלה, היא נכנסת יותר בקלות לזוגיות. מכיוון שהתהליך המאוד מאוד מלחיץ של מציאת זוגיות לטובת הורות פשוט מסתיים. הוא כבר לא משוואה כל כך גדולה. ולא פעם אנחנו גם רואים זוגות... נכון, נכון. נכון. לירון, אבל יש נשים שהן לא מעוניינות במערכת זוגית. והן בכל זאת, אז למנוע מהן לממש את הרצון ואת הכמיהה להיות הורה? אני קודם כל... אני חושבת שזה אבסורד. גם אני. אני לא בא מהמקום שאני חושב שצריך למנוע משהו ממשהו. החיים לא חייבים להתנהל על פי הספר, אתה יודע. יש גם זכות הבחירה. אני גם לא חושב שהחיים אמורים להתנהל לי. יש ספר שהם מתנהלים לפיו, אבל לא לפי הספר של... לא חייב בסדר כרונולוגי, אתה יודע, מוגדר ו... אני חושב שכל אדם בר דעת היה, אני חושב, אם היו שואלים אותו אם היה רוצה לגדול עם שני הורים, אז הוא היה אומר שכן. אני חושב שללכת להביא ילד לבד בלי בן זוג זה עול שהוא כבד מאוד וזו אחריות מאוד גדולה. ההשלכות הן ההשלכות שאני מסתכל על אותו ילד בעתיד, לאיזה מציאות הוא נולד, עם מה הוא ממשיך הלאה, אחרי שהוא גדל, הוא ראה משהו שהוא לא נורמטיבי, הוא לא גדל במשהו שהוא נורמטיבי. בוא שנבין, כל ילד שבא לגן יש לו אבא ואמא, הוא בא ופתאום יש לו רק אמא או שני אמאות או שני אבות. אנחנו עכשיו נוגעים בסוגיה הזאת של החד מיניים, אתה תמנע מזוגות חד מיניים גם לממש את הזכות שלהם להיות הורים בגלל הבחירה המינית שלהם? אני קודם כל לא מונע מאף אחד שום דבר, זה לא המקום. אז אני רוצה להגיד לך שיש ילדים שגדלים בבתים של סטרייטים מאוד לא מאושרים ומאוד ומוקים ועוברים התעללות ולא מעט אנחנו רואים את הרווחה שמוציאה אותם תחת אלימות מאוד קשה של ההורים. נכון. פה אתה לא יכול לקטלג את זה ולהגיד אם הם גדלים במצב של איקס אז הם גדלים הכי טוב. אני לא אמרתי שיש איזשהו, אני חושב שאתם תמיד, אני תמיד שם לב שנתפסים דווקא לצדדים השליליים שבסיפור. אני חושב שהכל מתחיל מההתחלה. אתם מגיעים כבר למצב שילד גודל בתוך בית בעייתי ומה יותר טוב, אתם עושים השוואות. אני חושב שההתחלה מתחילה בכלל בחיפוש אחר בן הזוג ובחיפוש אחרי הבנה באמת מה זה זוגיות, מי אני, מה אני, איזה בת זוג אני מחפש לעצמי. אנשים לצורך העניין רצים לכל מיני מקומות ויש להם הרבה חלומות כי הם רואים הרבה סרטים ומדמיינים את האביר על הסוס הלבן כמו שאומרים ומחכים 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 לא יבוא יותר טוב אין לזה סוף. אני בא ואומר שברגע שאדם נכנס לזוגיות ממקום בריא לא, יש נשים שהן לא בזוגיות, סליחה, מתוך בחירה. שנייה. אני לא מדבר עכשיו על הבחירה. אוקיי? אני מדברת איתך על הבחירה. לא מדברת איתך עכשיו במציאת זוגיות. לא. אנחנו לא נכנס לדיון ולסוגיה הזאת. דיברת, נתת את ההבדל. וגם לא כל כך פשוט למצוא זוגיות. שיש ילדים שבזים בסטרייטים, אז הם כאלה. לא, כי אתה אמרת, הילד גדל במציאות איומה. נכון, למה? גם בתוך בית שיש בו גבר ואישה כסדרו, גם שם יכול לגדול ילד בתנאים קשים ובתנאים לא טובים, כי הזוג שהם למעשה הדמות שאמורה להראות לו ולתת לו דוגמה היא גם שלילית. זה לא אומר שאם זה זכר ונקבה לצורך העניין, אז זה אמור להיות מושלם. לא לזה התכוונתי. אני רוצה... אמרתי שלא צריך להביא משם את המקום ולהגיד, אולי נעבור לצד השני, כי הצד הזה נכשל. לא. אני טוען שכשאנשים לומדים ומבינים לאן הם נכנסים, ומחפשים באמת למצוא את הדבר הנכון, ולא להיכנס לניסויים בגלל שרוצים להביא ילדים, כי זו טעות הכי גדולה. כל קשר שהוא לא בא ממקום אמיתי, לא נקי. סופו להיגמר. כי נכון. הוא תלוי בדבר, ואיך אומרים, אהבה שתלויה בדבר, סופה להתבטל. יש נשים שמתוך בחירה, מתוך הבחירה האישית שלהם והשלמות האישית, הם החליטו שהם לא רוצות בן זוג, לא רוצות מערכת יחסים מחייבת, אבל רוצות לממש. איפה הבחירה של אותו תינוק? והילדים, ואני רוצה להגיד לך שאני מכירה אחת כזאת מקרוב, והבת שלה גדלה בצורה הטובה ביותר, הבריאה ביותר, ילדה מחויכת ומאושרת. אני מבטיח לך... כמובן שצריך גם לקחת בחשבון, אוקיי, גם את העניין הכלכלי, את היכולת האישית, זה נטל לא קטן. לגדל. שמואל, אתה רצית לדבר על עניין העיבור. אני רוצה להסביר משהו שאנחנו נגיע קודם כל לזרע של העניין. העיבור מתחיל מהשכל, אחרי זה עובר לאיבר המין. גבר שפולט הזרע לתוך מבחנה, מבחינה שכלית,
הרי הוא עובד ממקום של יצר, ממקום של לפלוט זרע. מתי שאתה מגיע ממקום של אהבה, לעבר את האישה, כשהזרע פוגש את הביצית, החצוצרות של האישה מחצצות לעולם שנוצרת בריאה, זה שאין לנו את היכולת להקשיב ולשמוע את זה, זה לא אומר שזה קורה. הקבלה אומרת לזה. בגלל זה, כל נושא הזיווג צריך לבוא עם מקום של אהבה. גם אפילו אם גבר בועל את אשתו במטרה של בעילה ולא עם מקום של אהבה, יש השלכות לאיך הילד יצא מבחינת הטיב, מבחינת החיבור והעיבור. עדיף תמיד לעשות כדרך הטבע. דקה. עדיף לעשות כדרך הטבע. יש מקרים יוצאים מן הכלל שאנשים, שאישה לא יכולה להביא ילדים והם מנסים להגיע להפריה, אבל לא לקחת את זה כמפעל. אני רוצה להוסיף לקחת את זה ממקום קצת יותר טבעי. אני רוצה להוסיף משהו מעבר למה שאתה הגדרת עכשיו, משהו שבא מהקבלה. בשנים האחרונות נעשו מחקרים שלמעשה יש הרבה באופי של, של הבן אדם בצורה שהוא נוצר, וכמובן כל החודשי הריון במה שבלידה עצמה. זאת אומרת, יש לפעמים סימנים באופי של הבן אדם שהם נגרמו על ידי הצורה שכמו שאתה אמרת, יכול להיות שבני זוג שלא התאימו, או בני זוג שעשו את זה בכוח. מאיפה הייתה הכוונה של בני הזוג בפנימיות, בשכל? וכמובן, גם ב... כי הזרע עצמו לא יוצא מהאיבר מין, הוא קודם כל יוצא מההוראה מהמוח לאיבר מין, ואחרי זה הוא עובר. ואני אומרת שבשנים האחרונות נעשו מחקרים, ובעצם שזה הוכיח את התיאוריה הזו בעצם. אז אני חייבת, אני רוצה רק להגיד עוד משפט לגבי מה שאתם אומרים. אני חושבת שכשאישה באה, ובעצם גם זה תהליך מאוד מאוד ארוך, רגשית, מאוד מאוד קשה, לבוא ובעצם להגיד אני רוצה להיות אמא על אף שלא מימשתי בעצם את העניין של הזוגיות. אני חושבת שאם אני מסתכלת על זה וגם איך שאני מלווה את אותן נשים, תמיד אני אומרת לה, תסתכלי על איזה מתנה בעצם, דווקא מתוך המקום של המתנה, את הכי בוחרת בילד הזה, בניגוד דרך אגב למערכת זוגית, שזה חלק בלתי נפרד מאיזשהו רצף. לא לכולם, אבל יש איזשהו רצף. אנחנו חיים בעם שדקה וחצי אחרי שאנחנו יוצאים מהחופה, כבר שואלים אותנו מה קורה עם ילדים. זאת אומרת, במהות שלנו, לפעמים יש גם ילדים שנוצרים מתוך מאיזשהו מקום של, אוקיי, יש הכוונה מסוימת או קהילה מסוימת. כשאני מסתכלת על אישה שבוחרת על אף הקשיים, על אף המקום, אתה יודע, כמו שתיארת אותו, הלא לגיטימי אולי או לא טבעי אולי, אני חושבת שדווקא המהות הבחירה שלה הוא זה שעושה את כל העניין הזה, שהיא תוכל להסתכל על הילד שלה ולהגיד, הכי בעולם רציתי להיות אמא שלך, הכי בעולם רציתי להעניק לך חיים, ואני מכירה עשרות נשים שמגדלות את הילדים שלהם לבד, לפעמים נכנסות לזוגיות ולפעמים לא, באושר ואהבה אינסופיים. אין לי ספק לגבי אותה אמא שמחכה לילד ורוצה להביא ילד לעולם, אז זה כל מסעת נפשה, אני מאמין ש... בשבילה זה המתנה הכי גדולה. כן. אני לא בא ואומר ש... בסדר, זה לא הנקודה. הנקודה שאני בא ואומר, אני בא ואומר דבר מאוד פשוט. אני בא ואומר, איפה המקום של... זאת אומרת, איפה מה הילד רוצה? מה אני רוצה בסדר? איפה מה הילד רוצה? מישהו שואל את הילד הזה מה הוא רוצה? אבל זה נכון גם לגבי מערכת זוגית. לא, אבל במערכת זוגית... שלא תקינה לצורך העניין. מערכת זוגית, אני קודם כל הבאתי אותו לתוך מערכת נורמטיבית שקיימת... 7,660 שנה. כן, אבל אם היא נורמטיבית... עכשיו אני בא ומשנה אותה ב-50 שנה האחרונות לכל מיני זוויות כאלה ואחרות, אז צריך לחשוב גם על ה... גם על ה... בסופו של דבר הילד הזה יבוא לעולם ויתן לשאול שאלות. נכון? כי הרי בחוץ זה לא נורמה. זה לא נורמה. אנחנו חיים היום במציאות אחרת לגמרי. הילדים הם פתוחים גם לשונה ולאחר. מאוד. ואנחנו לא, הילדים לא חיים באיזה כור היתוך או באיזה שבלונה שכאן נועלים אותם ואומרים להם פה אתם חיים לפי הספר. יש גם משפחות חד מיניות ויש זוגות ילדים שגדלים במשפחות חד הוריות. נכון. ולא, ואני חושבת שזה אבסורד. למנוע מבחורה שהחליטה שהיא לא רוצה מערכת זוגית, בגלל שהיא לא רוצה מערכת מחייבת וזכותה
הלגיטימית. אני לא... להפך, אני גם... לגמרי, אני מסכימה איתך, אני גם אגיד עוד משפט לגבי זה, אני מעדיפה, אם אני מסתכלת, לא שיש לי איזושהי מעדיפות, אני מעדיפה שילד בעצם יגיע לעולם הזה, אוקיי? לאישה יחידנית, מאשר יהיה תוצאה של הורים שדקה וחצי אחרי שהוא נולד יתגרשו. אבל למה כל הזמן לקחת את זה למקום השלילי? שנייה, שנייה, למה תמיד... למה תמיד הבחירה זה או זוג שלילי או חיובי? לא, לא, לא. שילד גדל במשפחה אחת הורית לאבסורד, בשלילה, למה אתה לא מסתכל? שנייה, שנייה, בוא ננסה להבין משהו. ילד שגודל, הוא צריך גם דמות אבאית וגם דמות אמאית. הרי זה חלק מהסיפור, הרי בקטנות שלו הוא צריך יותר דמות אמאית, שתיתן את הרגש, שתיתן את המקום החם ואת המקום הזה. כשהוא גודל הוא צריך לראות דמות אבאית. אם הוא לא רואה את שני הדמויות האלה, יש לו חסך עצום. אז אני שואלת אותך, חסך הזה יבוא, אני מאוד מבינה, מאוד מבינה את מה שאתה אומר, אבל אני שואלת, דווקא בעידן של היום, שאנחנו עובדים מסביב לשעון, והרבה מאוד גברים לא מגיעים הביתה לפני 8 בערב, זאת גם איזושהי מגמה שאנחנו רואים. אז נשאלת השאלה, איפה באמת הדמות האבאית? אנחנו נכנסים פה עכשיו לפילוסופיה מאוד מאוד גדולה ואחרת. אני רציתי עכשיו רק קצת שנייה. אני רוצה להגיד דבר אחד. כמה שנתרחק מהטבע, נהיה רחוקים מלהיות טבעיים, כמה שנתקרב לטבע, נהיה יותר טבעיים. תמיד עדיף במסגרת הטבעית. ואם אין ברירה, ואם יש מצבים שהם קיצוניים, אוקיי, אבל לא לעשות מזה... וטוב שכך שיש גם אפשרות שאם לא בדרך הטבעית... תודה לאל שאנחנו חיים בעידן כזה. תודה לאל שאנחנו חיים בעידן הטכנולוגיה. לחלוטין, תודה לאל. שיש גם אפשרויות של פונדקאות והפריה. תודה לאל. ויש את היכולת באמת ליישם את... לא הייתי יכולה להיות אימא אם לא בשביל זה. יש לנו ילד. אין לי ספק שהתולדה של מה שאנחנו מדברים כרגע, על התוצאה של באמת... טיפולי פוריות. של הטיפולי פוריות. תודה לאל. טוב, אנחנו... שנייה, אין ספק שיש דבר כזה, וזה דבר טוב. כן. השאלה לאיזה, לאיפה אני לוקח את זה? לזוגיות, לקחת את זה לצד, לאן? לירון, אנחנו כרגע מתמקדים ברצון ובכמיעה להיות הורה. כן. כרגע אנחנו לא... בין אם זה בזוגיות ובין אם זה באופן יחיד ידידי. נכון. אוקיי, אז אנחנו נעבור פרלה. יש אפשרות לעבור לשיר הכרה, הכמיעה לילד רחל המשורר, כמובן. בוא נשמע את בן מוריה. בן לו היה לי ילד קטן, שחור טלטלים ונפון, לאחוז בידו ולפסוע לאט לאט בשבילי הגן ילד קטן אורי קנלו אורי שלי רח וצלול הוא השם הקצר רסיס נהרה Claro
להזכירכם, אתם ברדיו קול אדומים, 106 FM, משודר אליכם ממתנס מלא אדומים בחסות קול ישראל, www.koladomim.com, זוהי הכתובת שלנו, תעשו לנו לייק, פרלה כאן מחויכת מאוזן לאוזן, כי אנחנו כאן בדיון מעמיק ומעניין, קצת מתכסחים, ועכשיו אנחנו נעבור לאיריס, איריס, בנק הזרע. בנק הזרע, יש קריטריונים מסוימים שמגיעים, לתורמים, מהתורמים, כן. כן, יש לנו כיום במדינה 14 בנקי זרע, כן. שפרוסים ממש מצפון עד בר שבע, ושני בנקי זרע פרטיים, אחד שנרכש לאחרונה על ידי אסותא, ועוד בנק זרע. הקריטריונים זה מאוד מאוד תלוי בבית חולים, אני אגיד את זה בעדינות. יש בתי חולים שנמצאים ליד בסיסים צבאים, ואז רוב התורמים הם חיילים צעירים שמקבלים מעט מאוד כסף, 300 שקל לתרומה, באים ותורמים. גם הסוד, אחד הסודות הכי גדולים במדינת ישראל, זה חייל שככל להגיד יש לי ילדים מפוזרים. נכון, נכון מאוד. גם אני אגיד ש... מתאים רק למלאכים עכשיו. כן. עכשיו זה כבר לכל החיים. טוב. אז אני יכולה להגיד... כל העם במילואים רק בישראל. כן, אז אני יכולה להגיד שיש קריטריונים מאוד מאוד קלים, אם אפשר לקרוא לזה ככה. כן, זה מאוד מאוד תלוי עם אותו בחור בריא כמובן, עובר סדרה של בדיקות, ואם הזרע שלו מספיק טוב, אז הוא הופך להיות תורם. הסוד הגדול ביותר שיש לנו במדינת ישראל זה כמה ילדים יש פר תורם. מה עם האישיות שלו? בודקים אם יש לו הפרעה אישיותית? לצערי הרב, כמעט ולא. בוא נניח רגע לעניין הבריאותי. נצא מקודת הנחה שהוא בריא, פרופיל 97, חיילצ'יק, בריא לחלוטין, אבל עם הפרעות נפשיות, מי יודע איזה רזומה היה לו, אולי המושפס פעם? אנחנו, בנקי זרע לא נכנסים יותר מדי לעומק. אני כן יודעת שיש היום יותר ויותר קריטריונים, זה נולד כתוצאה מבנקי הזרע הפרטיים. וגם יש הרבה מאוד רבנים, במקרה וצריך תרומת זרע, אז מבקשים שהתורם יהיה גוי, ואז מביאים תרומות זרע גם מחול, מספרד ומארצות הברית ומ... יבוא אישי, כן. לא, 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 אני אשמח מאוד שתסביר. אפשר דקה לתת לו לרב לסביר את זה. הכתירה אותו. אני לא שומעת אותך. אחד הבעיות שאנחנו נתקלים בהם בנושא הזה במקרה, ולכן גם יש איזושהי עדפה לקחת זרע מגוי, אבל זה כמובן זה העדפה האחרונה ביותר. זה בגלל שלא רוצים להביא למציאות ששני אחים התחתנו בטעות. חס וחלילה, כן. חס וחלילה, למרות שאני מכיר מקרה כזה, עצוב מאוד של זוג שיצא 3 שנים, והגיע לרבנות להתחתן, ובסוף הם גילו שהם אחים. שזה עצוב מאוד. זה נשמע כמו טלנובלה. נכון. זה סיפור, והייתה ביניהם אהבה שאי אפשר אפילו לתאר אותה. איך הם גילו את זה בדיוק? בדיקות דם כנראה. בדיקות, על ידי בדיקות, אבל כן, הבעייתיות בזרע, כמו שדיברנו לפני זה, שמסתובב בבנקים, קודם כל גם אנשים נותנים בעילום שם, אתה לא יודע לפעמים מי זה. לא, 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 חייבים להציג תעודת זהות, זה לא עובד בצורה כזאת היום. אני הבנתי מאחד המקרים שיצא לי לטפל בהם, זה שבמקרה, בא גבר עכשיו ואישה שהם נשואים, כן, אבל יש להם איזושהי בעיה, הוא בא ושם את מבחנה של הזרע, איכשהו באו עוד כמה ששמו, וכבר לא ידעו מה שלו. משהו עצוב, זה כאילו... בבנק הזרע? לא, לא בבנק הזרע, אבל אני מדבר במקום שכבר... בטיפולי פוריות. בטיפולי פוריות עצמם. אז טוב, יש היום קריטריונים מאוד מאוד ברורים. כמי שמלווה גם בבתי חולים, אני יכולה להגיד לך שעוברים על המדבקות הרבה מאוד פעמים. כדאי לקחת את... יש איזה מכון, אם לא טועה, את בטח מכירה את מכון פועה, לא? כן, בוודאי. שהם עושים עבודת קודש. כן, כן. באמת, וכדאי לקחת אותם ולעזר. ובכלל, יש היום... דווקא הלכה היום בנושא הזה... לירון, שאלה לי, יש... ומאוד מקבלת את המצב, וכן... ההלכה לא מתירה הפריות, נכון? יש... לא אמרתי שהיא לא... קודם כל, מי אמר שהיא לא מתירה הפריות? אין שום בעיה. הרבנים מאוד בעד. אין בעייתיות עם זה בכלל. יש רק את הבעייתיות של לשים לב שהזרע הוא לא של
מישהו שהוא פסול, כמו כהן שעשו לו, כולנו מכירים את כל ה... את הבעיות. לכן חשוב לדעת מה המקור הזה. זאת אומרת עכשיו, זוג, זוג חרדי, זוג דתי, זוג דתי, שומר מצוות, יש להם בעיות פוריות, רוצים להביא, כמובן לקיים את המצווה הזאת. יש מספיק טיפולים שאפשר לעבור עד להגיע להביא איזה זרע מאיזשהו סוף העולם. אני יכולה להגיד לכם שכמי שהייתה חלק מבנק הזרע כמעט 3 שנים, עד לפני שהוא נרכש על ידי אסותא, אנחנו מדברים בערך על 30% בקרב זוגות שנדרשים לעבור גם תרומת זרע, ויש כמובן גם חרדים והרבה מאוד רבנים שמאוד כן, תומכים מאוד בעניין הזה, כי פרור וזה ודאי אתה יכול להגיד. המצוות שנשמע בדיוק. אני רוצה להגיד משהו. כן. אם ראינו בסרטים וקצת בהיסטוריה, מלך מאוד מאוד דאג לזיווג שלו, ממי הוא מביא את הצאצאים. בשביל שיהיה לו שושלות מהדם שלו, במעגל אנרגטי, ברמה מסוימת, בעוצמה מסוימת, עם אינטליגנציה מסוימת. אני רוצה להגיד לאנשים האלה, שלא שיש להם בעיות פוריות, אלא שהם חכות ליום הבהיר אחד להביא מבנק הזרע ילד, כי לא בא לה לחיות עם גבר או whatever, מאיזה סיבה. שיחשבו טוב טוב, כי הם לוקחות זרע, שממש לא יודעות, איזה קוד גנטי יש לזרע הזה? מאיזה שושלת? מה היא יוצרת לעתיד שלה? תראה, אין ספק שצריך להכניס את זה בהחלט, אני חושבת גם, נכון, איריס, בבתי ספר ציכון, גם במערכת החינוך בכלל, לדבר כמה שיותר, להביא למודעות על העניין של השעון הביולוגי. כן, אז אני רוצה רק להגיד לך, יש בנק זרע שכבר בודק 42 בדיקות גנטיות לכל אחד מהתורמים, ומבקשים תורמים יותר מבוגרים, על מנת שגם השיח יהיה יותר בעניין, ולראות לאן מתפתחים, גם לאיזה כיוון הם מתפתחים, מבחינה מקצועית וכן הלאה. אבל תחשבי על זה למשל עכשיו, נגיד גבר ואישה מגיעים לזיווג, סתם, כזה, כמו שהיום יוצאים למשל לבר ועושים זיווג בשירותים. כן. ממקום של כלום. עכשיו, ההתכוונות האנרגטית של האדם שהוא מזריע, או שעכשיו הולך לבנק הזרע, סליחה שאני אומר את זה, לעשות ביד לתוך מבחנה, ההתכוונות מהמקום האנרגטי שלו, הילד מקבל את הקוד הזה. אז אני רוצה להגיד לך לא פעם, עוד פעם, כמי שכבר הייתה בחלק הזה, לא פעם, יש מצבים שבהם אותו גבר בא ואומר, יש לי כל כך הרבה חברות רווקות, אני לפחות יודע מי אני מעוניין בעצם לתרום, זאת תרומתי לחברה, לא פעם יש את זה. נכון, לא, אבל שוב אנחנו חוזרים, דרך אגב, לעצם העובדה, כמה קל לאישה בת 39, 40, 41, להיכנס לראשונה בחייה להיריון, זה גם כן מקום שבו אנחנו... עד גיל 38, אנחנו בעידן שפתוחים מינית, ולא בעיה לשכב, והיא יכלה לבחור בדרך אחד, שפשוט לא רק יביא לה את הזרע בדרך, ממקום נחמד. לפעמים לא, הוא הופך להיות אבא. תשמע, אחר כך יש את התביעות של גנבת זרע, ויש את ה... ושמענו לא מעט את זה. זה מאוד מאוד מורכב. אבל לשאלתך, אני כן אגיד, אני עוסקת הרבה מאוד בעניין של חינוך. אני חושבת שהבעיה הכי מרכזית של מדינת ישראל, בדיוק ככה. זאת הסברה, אין מספיק הסברה, אין אף תוכנית, לא רדיו ולא טלוויזיה ולא בכלל שלוקחת את זה באמת ומטפלת בנושא הזה הרבה, ובמיוחד אם אנחנו מסתכלים על המספרים. נכון. ובנוסף על כך אני חייבת להגיד, אני מתרוצצת בארץ. יש איזושהי שעננות בגלל הפתיחות ובגלל היכולות, שהנה יש לכם אני מסכימה, כי יש פתרונות. יש פתרונות, נכון. אנחנו גם כרגע, אבל ובכל זאת צריך להכניס את זה למערכת החינוך. אנחנו גם צריכים להבין כרגע שאנחנו עוד לא רואים את התוצאות. בעוד 100 שנה אנחנו נדע את התוצאות. כן, פחות. פחות מ-100 שנה. אנחנו... תראה, היום, אני אגיד לכם גם למה, כי יש באמת, היום חושבים על קריירה ולסיים את הלימודים, וזה לא בוער עכשיו להביא ילדים, ו... בדיוק. אז אני חושבת אבל שאת יודעת, אם אנחנו מסתכלים על ללכת לבתי ספר ולהתחיל ללמד, רוב הסיכויים שזה ייכנס מאוזן אחת וייצא מאוזן השנייה. אני דווקא נכנסת היום לחברות הייטק. נשים שנכנסות לחברות הייטק בגיל 25, לצורך העניין, שם כבר צריך להתחיל להעלות את המודעות. מה היא תעשה עם זה? ומה קורה עם אלה שלא בהייטק? לא רק, בוודאי, בוודאי, זה נכון לגבי הכל, אבל חייב להיות איזושהי מגמה מסוימת של חינוך. אנחנו לצערי הרב לא מחנכים. לראשונה, אישה שומעת שיש לה קריטריונים או אחוזים מאוד מאוד נמוכים להיכנס להיריון בקלות,
פעם ראשונה כשהיא יושבת בגיל 40 מול הרופא, במידה ואז היא מתחילה לדבר. לדעתי אישה בדורנו צריכה להבין שאם היא רוצה קריירה במקסימום, יש איזה ויתור בדרך כלשהו. גם הגבר שעכשיו נרתם לעצמו לאיזה קריירה, הוא מוותר על איזה משהו מסוים, כי הוא צד את הקריירה. עכשיו, אם היא רוצה לאחוז בשתי הכלים ולנצח בשתי הכלים במקסימום, זה לא תמיד צולח. נכון. ויש מחיר. ואז המחיר מה? אוקיי, אני יודעת מראש, יש לי בנק ויש לי פה, אז אוקיי, אני הולכת לסופר ואני בוחרת פרילי. אף שזה לא כזה פשוט. לא, אני אומר, ברור, ברגע שהיא נכנסת לתהליך, היא מבינה עד כמה היא סובלת. אתם יודעים מה, זה אפשר, זה פשוט הנוחות, זה יצר איזשהו מצב של נוחות ואדישות מסוימת. בגלל שיש את חוסר הבנה ולא חוסר מודעות, חוסר התעסקות בעניין הזה, שהוא בעניין שבהחלט צריך להביא אותו לסדר היום, מסיבה אחת פשוטה, כי כפי שאת אומרת, יש פתרונות. אנחנו לפני סיום התוכנית נגיד בקצרה, זאת אומרת, אנחנו כל אחד יגיד בקצרה, לירון, קצר קולע תמציתי. אני אגיד איך קצר קולע תמציתי, כי אנחנו רוצים גם לתת גם לאיריס וגם לשמואל. אני אגיד בתמצית איך הכל מתקשר לי לפרשת השבוע, שזה מאוד יפה. אנחנו בפרשת ויצא, כמובן ויצא יעקב והלך חרנה. למה הוא הולך חרנה? כי כמובן שהפרשה הקודמת, פרשת תולדות, ראינו שאביו ואמו שלחו אותו לחרן, שזה ארץ שבה כמובן משם גם נלקח, רבקה נלקחה ליצחק, כמו שאברהם ביקש, והוא לא סתם ביקש שאליעזר ילך לחרן וימצא אישה ממשפחתו, כי היה חשוב לו שאותו זרע ואותו המשך של אותה משפחה שהיא בעלת חסד ובעלת משמעות, הם יהיו ההמשך של בניו והמשך הדרך. וגם פה בפרשה שלנו אנחנו רואים שבאמת יעקב הולך חרנה לאן? לבית של לבן, כדי לקחת משם את בנותיו, שבסופו של יום זה רחל ולאה. ומשם אנחנו רואים את כל ההמשך של הילודה של כל 12 השבטים, שזה הפרשה שלנו. אוקיי, שמואל, בקצרה. אני אומר לנשים שיחשבו, האם הן רוצות ליצור שושלות של מבחנה, ואם לא, שיחשבו לפני זה כבר בדרך שהן צעירות, ושהן בעלות און וכוח ועוצמה, איך לעשות את זה נכון בדרך הטבעית, כמו שאוכל טבעי הוא הדבר הכי בריא, לדעתי עיבור טבעי הוא הדבר הכי בריא. איריס. אני אומרת לאותן 160 אלף מטופלות, וכל כך הרבה נשים שאני מחבקת בשבוע ממוצע, שאתן גיבורות אמיתיות, אתן עוברות טיפולי פוריות קשים, ולפעמים זו מבחירה בעצם להקים משפחה באופן כזה, ולפעמים לא. ואני דווקא רוצה דווקא לקרוא לאותם אנשים שמממנים את טיפולי הפוריות, גם להיכנס לעולם ההסברה ולעשות שם באמת עבודה, על מנת שכמה שפחות נשים תצטרכנה לעבור את התהליכים האלה, ובקלות, בקלות, בקלות. אז גם אני כאן קוראת באמת שההסברה תהיה יותר מדויקת וממוקדת, ולהביא את זה לסדר היום, כי זה דבר מאוד מאוד חשוב. ואני מאחלת באמת לכולם, לכל הנשים באמת, שיהיה להם את הפריון, ושיזכו לחבק את העולל, ויעברו את זה בדרך הכי חווייתית והכי כיפית. ואני מאחלת גם לעצמי כבר נכד עם סתיו, הגיע הזמן. התחתלת לפני חודשיים, נכון, אבל אני רוצה... בבקשה. בבקשה, סתיו. אני תמיד אומרת שזה זכות להביא לילדים. לחלוטין זכות. זה זכות. זכות. זה זכות, זה נכון. זה להיות הורה... ואל לנו לקחת את הזכות הזה מאף אחד. להיות הורה זה זכות... להיות אימא, ללדת גם, זה זכות. מתנה ענקית. לא נכון? שיגיעו לדבר הנפלא ול... אמן. לכל אנשים באמת שיש להם קביעה לילד. אנחנו נסיים עם אריק איינשטיין? אנחנו נסיים עם אריק איינשטיין, כן, שעוד מעט 3 שנים למוטו וזמר ענק. ואנחנו נשמע את השיר אח קטן, ומאחלת לכם ילד שני ושלישי ורביעי. אמן. ולידה קלה. ובכיף. זה גם מתאים. לגמרי. ושיהיה ערב טוב. איריס, תודה רבה לך. תודה לכם. תודה שמואל, תודה לירון. ואנחנו נשתמע בשבוע הבא, ביום ראשון, בין השעות 8-9. תודה רבה לך, פרלה, שיהיה ערב טוב ולילה טוב. ערב טוב לכולם, שמרו על עצמכם, יאללה, ביי. מזל טוב, תודה רבה. בקרב אצלכם. יש לי אח קטן, שלא מזמן בא לעולם, לא מדבר ולא הולך, אח קטן.
עיניים לא תחולות, גם צוחקות וגם בוכות. אף כפתור טלטל זהוב וחיוך מתוק אהוב, וכולם אוהבים אותו, איתו הם משחקים, לא יודעים הם כלל וכלל שגם אני עוד קצת עולל. וכולם אוהבים אותו, אותי הם שוכחים, כי אני כבר קצת גדול הגדולים. יש לי אח קטן, שהוא עוד לא הולך לגן, רק כל היום הוא משחק, ככה סתם. אני מעיף בלון, וגן חובה גומר היום, כושר סולחים, בונה בתים, הרבה יותר מתינוקים. וכולם אוהבים אותו, איתו הם משחקים, לא יודעים הם כלל וכלל, שגם אני עוד קצת עולל. וכולם אוהבים אותו, אותי הם שוכחים, כי אני כבר קצת גדול הגדולים. יש לי אח קטן שלא מזמן בא לעולם, אף כפתור טלטל זהוב אך אהוב. יש לי אח קטן שלא מזמן בא לעולם, אף כפתור טלטל זהוב אך אהוב. יש לי אח קטן שלא מזמן בא לעולם,